אוקיי, אנחנו בלב ליבה של ירושלים, בתוך הכפר בית חנינה, כפר שמונה כ-35 אלף ערבים שגרים פה, אבל בתוך הכפר הזה, בלב הכפר הזה, עזרא יכין, שמעתם עליו? עזרא יכין, לוחם חירות ישראל, בן 92, כן, לחם בלחי, ובעצם היום הוא המילואימניק המבוגר ביותר בצה"ל. הצדיק הזה כתב 8 ספרים, ובעצם מרצה במשך עשרות שנים מול אלפי בני נוער, חיילים, תנועות נוער, בתי ספר. אני עצמי כנער, זוכר ששמעתי אותו, וזה שינה לי את החיים. עזרא היקר, מה שלומך? ברוך השם, ברוך השם. תודה רבה שאתה מקבל אותנו. ברוכים הבאים. ברוכים הנמצאים. קודם כל, איזה מקום יפה. תודה. ירושלים, בית חנינה. ירושלים, אין כמו ירושלים. נולדת בירושלים? גדלתי בירושלים, נולדתי ביפו. נולדת ביפו וגדלת בירושלים, כשבעצם מגיל צעיר מאוד נכנסת למחתרת ללוחמי חירות ישראל. נכון. נכון, והשם שלך אלנקם. זה אחד הכינוי שלי, הכינוי האחרון שלי בלחי, כן. נכון, יש לנו את הספר אלנקם. כן, הנה. יכול לראות אותו? אני רוצה לשתף אותך שאני כבן נוער קראתי את הספר הזה, וזה הספר שהשפיע על החיים שלי. בעצם ילד שהופך להיות לוחם חירות ישראל. ואני רוצה שתגיד לצופים שלנו ככה, תן לי איזשהו משהו מרגש אחד שלקחת איתך מתקופת המחתרת. משהו מרגש? משהו ש... כל מה שעשינו ריגש אותנו. ראיתי גבורה של נערים. רוב אנשי המחתרת היו מגיל 14 עד 18, אחר כך מה שמעבר לגיל הזה כבר היו מעטים שבמעטים במחתרת. בני נוער, ממש ילדים בני כן, נוער. כן, זה הנוער, זה הנוער של חם שפעל. אומנם לפעולות קרב לא שלחו את הילדים ל-14, 15, 16, את המבוגרים יותר. לכן היינו, הלוחמים עצמם היו מעטים מאוד, עד כמה שהיו מעטים, הייתי אומר, אולי 80% לא יכלו לפעול. כי היו אסורים בגלל הלשנות. הלשנות שהיו. כן, למרות הבריחות. ההצבעה, ההמלצה לחלק את הארץ, קמו הערבים, לחמנו גם הבריטים, גם הערבים, עד שהבריטים עזבו, המשכנו נגד הערבים עד היום הזה. עד היום הזה. ואתה רואה לזה סוף? ודאי, שם לא יהיו פה, יהיה סוף. עזרא, בעצם מהרגע, כל השנים האלה אחרי קום המדינה, אתה במשך עשרות שנים עוסק בחינוך הנוער. אני זוכר את עצמי כבן נוער, מקשיב לך לאש שבתוך העיניים ובלב שלך מדבר על אהבת ישראל ועל תחיית ישראל. נכון? זה בעצם מה שאתה עושה כל השנים האלה? דור דור ודור שב. אני מהדור שלי, אני מדורש לדור הזה. נכון, נכון. כל ימות עולם, בינו שלו דור ודור, שערביך וגדך, זקניך וברוך. אצלנו אין היסטוריה, אצלנו יש דברי ימים. הימים מדברים. כל יום אומר לנו משהו. וכדי להבין שעם ישראל ידע מה צריך לעשות, איך נוהגים עם אויב כזה, איך נוהגים עם ידיד כזה, צריך לדעת מדברי הימים שלנו. ולכן אני מעביר את דברי הימים לעם ישראל. כמה בתי ספר הייתה עד עכשיו? לכן יש לנו את התורה שמספרת לנו על הימים ההם, שנדע איך עם ישראל צריכים להתמודד במצבים שונים. ומזה נלמד בעצם. כן, ודאי. כמה בני נוער ראית עד עכשיו? כמה ראית? כמה פגשו את עזרא יכין? חוץ מלירן לוי. אם אני אגיד לך שהיו לי איזה לפחות 50,000-60,000 הרצאות. 60,000 הרצאות? בצבא היו לי איזה 30,000 רק. זהו, צבא, אתה עדיין בשירות פעיל. אתה בעצם המילואימניק המבוגר. היינו צריכים אישור של דובר צהל בשביל לקיים את הרעיון הזה. אז אתה בעצם המילואימניק הצעיר ביותר בצהל, אמרו לי.
הצעיר ביותר בצהל. בין למעלה מגיל גבורות נגיד. מה אתה עושה עכשיו במילואים? אני מעביר לדורות הבאים את המורשת, את המורשת של הלחימה שלנו ואת היעדים שעומדים לפני עם ישראל. ומה אתה אומר על החיילים שלנו כשאתה פוגש אותם? מה אתה חושב עליהם? איך הדור הזה? הדור הזה, הפעם הזאת, פגשתי את הגיבורים הגדולים ביותר מאז נולדתי. דווקא הדור הזה שדיברו עליו, דור הטיק טוק, דור השטויות. אתה לא, אין לך מושג איזה גיבורים סמכו לנו במלחמה הזאת. בימיי היינו מעטים מאוד. הרבה התגייסו להגנה, בעיקר. אבל בעצם ללכי היינו מעטים מאוד עם הגבורה הזאת. היום, איפה שאתה פונה, אתה רואה את הגבורה. איפה שאתה פונה, תלך לחיפה, תלך לחולון, תלך לאיתמר, תלך לקריית ארבע, איפה שאתה הולך, אתה רואה, יש לנו גיבורים שאוהבי ארץ ישראל. איפה שפניתי, אני פוגש חיילים, הנכונות שלהם לפעול למען עם ישראל, להיות מוכנים לכל התוצאות. קם דור כזה היום, שעוד יוכיח את עצמו בתולדות עם ישראל בצורה אדירה. מדהים. מדהים. אתה יודע, אתה מדבר על דור הניצחון הזה, אתה רואה אנשים עם פנים עצובות, אנשים קצת מיואשים, אתה רואה אנשים אומרים, מה, החוטים בדרום, עזה, יהודה ושומרון, המחבלים של אבו מאזן, בצפון חיזבאללה, סוריה, ירדן, מצרים מתחמשת, אנשים אומרים, המצב של מדינת ישראל מצב גרוע. ומה אתה יכול לומר לאנשים האלה, לעומת מה שהיה פעם? פעם? כל העולם דרך עלינו, לא יכולנו לראות את השמיים. מה שעכשיו, יש לנו כוח אדיר. אז מה היה לנו? עם אקדחים יצאנו נגד האימפריה האנגלית. ומי היינו? מעטים מאוד. איפה שפנינו, או שהערבים רצחו אותנו, או שהנאצים עולים לשלטון ופורעים בנו, או ש... עד מלחמת העולם השנייה, פוגרומים איומים באירופה. איפה היינו? היינו בתחתית התחתיות של העמים. יש לומר לזכות המחתרות, שהעלו אותנו לסולם, שאנחנו גבוהים מהרבה הרבה עמים. המחתרות, אתה מדבר על העצב והלך. לצערנו, יש בקרבנו, אני לא אגיד שמות שדוחפים אותנו למטה. לכן המאבק הוא לעלות למעלה, להוביל את עם ישראל מעלה מעלה. אבל יש סיבה להיות מפוחדים, יש סיבה להיות מיואשים, או שאתה אומר, מצבנו היום לאין שיעור יותר טוב. להיות מיואשים, מפוחדים, אין סיבה. יש לנו אויב כזה, צריכים לדאוג איך לפעול נגדו, כדי שהוא לא יפגע בנו. הדאגה יכולה להמריץ אותנו לעשות את הדברים שצריך ולא לסמוך על הנס. כי סומכים על הנס, אנחנו חיים על הניסים. אבל אתה סומך על הנס, אתה מקבל את המכה. לא בא הנס. מחבית יום הכיפורים, ועכשיו חשבו, יהיה נס, החמאס לא יפגע בנו. הם מתחמשים. מאמים שישמידו אותנו. אבל יהיה נס, הם לא יפגיעו בנו. יהיה בסדר. הם חופרים מנהרות. לא נורא. יהיה נס, אנחנו סומכים על הנס. והנה מה שקרה. אסור לסמוך על הנס. תעשה מה שצריך, ובעזרת השם הנס יבוא. לא תעשה מה שצריך, התורה אומרת הכל. מלחמת השחרור זה נס אחד גדול. היינו 600,000 כל היישוב מול כל צבאות ערב. אז בעצם המצב שלנו היה אז הרבה יותר גרוע, לא? היינו...
היינו, כמו שאמרתי, יצאנו מתחתית התחתיות של העמים. כל העולם דרך עלינו, השואה האיומה. ואחר כך כל מדינות ערב שקמו עלינו בארץ. קראתי עכשיו למדתי עם הבן שלי לבגרות בהיסטוריה, והוא מראה שם 14,000, כל הצבא שלנו אז, הלוחמים, היו 14,000, והם היו עשרות אלפים שהגיעו לכבוש את ארץ קודם ישראל. קודם כל, הם היו פי שניים מאיתנו בארץ עם הרבה יותר נשק. הסתוללנו, ברחו, באו כל מדינות ערב. והסתוללנו, ניצחנו. צריכים להשתולל. מה זה להשתולל? לא לעשות חשבון, יש סיכוי, אין סיכוי, מה יגידו בעולם, לא יגידו בעולם, להשתולל. שלא יודעו איך לעצור אותנו. זה מה שצריך לעשות. כשעם ישראל משתולל למען עם ישראל, מי הם אלה שיפגעו בנו? אין להם זכות לחיות. אלה שעשו את מה שעשו לנו, לא רק עכשיו. כשהייתי תינוק, פרעות תרפ"ט, המשפחה שלי בנס ניצלה מטבח נורא. 90 שנה לפני שנולדתי, לפני הרצל, 1837, עשו טבח היום ביהודי צפת, 33 ימים, שחטו, אנסו תינוקות, מה לא עוללו? זה אותו אויב. לא השתנה, 200 שנה הוא לא השתנה. והוא לא רק אויב שלנו, הוא אויב של כל האנושות. אני לא רואה שום סכסוך. אם היה סכסוך מזמן נפטר, אתה יודע כמה מתווכים באו לתווך בינינו לבינם? כמה הצעות שלום היו בינינו לבינם? כמה ויתורים ויתרנו להם? כי חשבנו שהסכסוך הוא על שטח? למה זה לא נפטר? מפני שאין סכסוך. יש אנחנו שפועלים למען האנושות. בני האור מול? והם פועלים נגד האנושות. אין עם שפועל למען האנושות כמו עם ישראל. עזרא, איפה אתה רואה את מדינת ישראל עוד 50 שנה? מה החלום שלך שיהיה פה? החלום? שכל יהודי העולם יהיו בארץ. מה הם עושים שם באירופה, באמריקה? שפכנו כל כך הרבה דם כדי להקים את המדינה היהודית בציפייה שכולם יבואו לארץ. הייתה לנו שואה איומה, שנבין שמקומם של כל יהודי העולם רק בארץ ישראל. אבל הנה, זה קרה גם בישראל, עזרא. חסר לנו משהו פה? זה קרה גם בישראל. קרה משהו נורא בשבעה באוקטובר. מה אנחנו יכולים לומר לאותם יהודים האלו? מה יכולים לומר? שלא הבנו מי האויב, זה הכל. אם היינו מכירים את האויב, היינו יודעים איך להיזהר. לא היינו מקימים גדרות. הגדרות זה מלכודות מוות. ראינו את זה בקף בלב. הצרפתים ראו את זה מלחמת העולם השנייה, שהקימו את המכשול הגדול אולי בהיסטוריה בינם לבין הגרמנים, קו מז'ינו. אז הגרמנים עקפו את זה. מה עוזר לגדרה? ועוד אצלנו חשבו, נעמיק את הגדרות, אז לא יוכלו להגיע מהמנהרות. פתאום אנחנו רואים שהמנהרות כל כך עמוקות ששום גדר לא יכול לרדת עד שם. מה זה הגדרות? הגדרות זה איתות שאנחנו פוחדים. אתה אומר נטו, התקפה, השמדת האויב. לתקוף ולתקוף, לא להפסיק עד שנסיר את את המהרה הזאת שפוגעת בנו. כל תעודות הוקרה שאין לי מקום לתלות. מה? וגם זה? כן, אין לי מקום לתלות, אז אני מחזיק אותם בערימות. כל אלה רק התעודות שאין מקום לתלות. כן. חוץ מכל מה שתלוי פה. כן. עזרא, אתה מפעל חיים של בן אדם אחד. כמה ספרים כתבת? כתבתי 8, אבל אני מפיץ 7. מה, אתה יודע, מה הבייבי שלך? איזה ספר הוא הבייבי? אל נקם אולי? אל נקם, כן. אל נקם? אל נקם שמתאר את כל הרגשות, את כל ה... כן.
נדיר. אבל יש הספר שאני באמת אוהב מאוד מאוד. זה ספר שעבדתי עליו הכי הרבה. ארץ הברית. הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו את הארץ. אבל אמר לנו מה לעשות בתורה. הבטיח לאבות שלנו, שאלתי את השאלה ששאל אברהם, במה ידע כי ירשנה? הבטיח שמירש את הארץ מעל מסעד הפרט. רציתי להוציא מהתורה מה אומרת לנו תורה לעשות כדי להגיע לניצחון מוחלט. כדי שלא יהיו לנו אויבים, שתקום המלכות היהודית הגדולה. פתחתי את התורה, קודם ידעתי על כמה פסוקים, וזה פתחתי את התורה ונדהמתי. כל מיני פרקים, פסוקים, מילים, אותיות, הצורה של אותיות, מקום של אותיות, דיברו אליי. קיבלתי תשובות מדהימות, המון תשובות על מה שרציתי לדעת, העליתי אותה בכתב. ולא הסתפקתי על עצמי. היפסתי בבתי הסיבוכים אצל מפרשים שונים, מקורות יהודים רבים, סוטטתי אותם, וכך הוצאתי את הספר הזה שעבדתי עליך. ארץ הברית הגות מצוות ירושת ארץ ישראל, זאת כבר המהדורה העשירית. וואו, מהדורה העשירית. כן. ספר לי קצת עליך, על עזרא, לא רק האישיות המוכרת, עזרא עם השליחות, עזרא כאבא, כסבא, שתף אותי. כן, אני... ילדים שלי הולכים בדרך שלי, בן שלי נפסע בעזה, בגיל 55, רק שמע מה שקורה, לבש את המדים, נסע וראה את כל המוראות, הנוראות, והיה בין השונים, השונים שנכנס לעזה, אחד הקרבות נפצע בקרסול, במקום מסובך מאוד, נכון? לכן הוא עובר הרבה ניתוחים וטיפולים. והבן שלך בן 55 היה במילואים. אתה למעלה מגיל 90, הנכד גם. ובעלים של נכדות שלי. כמה נכדים, אם אני יכול לשאול? יש לי 13 נכדים. מדהים. יש לי אחד גם בסדיר. מדהים, מדהים. ושתף אותנו ככה, עזרא, מבחינת האהבה שלך לעם ישראל, היא בלתי ניתנת לסתובב מבחינתך, כל עוד אתה יכול, אתה הולך לשירות מילואים. אתה בעצם מוכתרת כחייל המילואים המבוגר ביותר, אני אומר הצעיר ביותר, כי אני מכיר את האנרגיות שלך. בלכי שרנו, כולנו גויסנו לכל החיים, משורה משחרר רק המוות. כל זמן שאני חי, אני מרגיש מחויב לפעול למען עם ישראל. מדהים, מדהים, מדהים. עזרא, תודה רבה. בבקשה. ממש תודה, ריגשת אותי, ובאמת, אני לא מוותר לך על הספר אל נקם. בבקשה. לא מוותר לך. בבקשה.